איפה הדוקטור, נו? איפה הרופא? בוא, דוקטור גולן, בוא. כתף שמאל, כתף שמאל. שאלת על הכתף? כן. כשג'קי פרק את הכתף, הגעתי אליו, אני מסתכל אליו, ואני רואה את הפנים שלו, הוא חיוור, צבע אפור, ואני רואה אותו ככה, מרזיק כאב. ואז הבנתי שזה רציני. צ'יה, תעזרי לי בכתף. מה זה? מה קרה? פרק הכתף. ג'קי! מה? הוצאתי אותה חוצה. וזה חזר או לא? עוד לא, עוד לא, עוד לא החזירתי אותה. לא יוצא באמצע המגרש, עשו אותו בצד, שקט. תביא לי את זה. רק נכנס, כבר הוא יוצא על ארבע. לא, אני לא מאמין. פריקת כתף. הנה, הלכה הקבוצה. הנה, אין הרכב. נראה לי רק להחזיר אותה. אבל תחזירו לו את זה כמה שיותר מהר עכשיו, כל זמן שזה חם. וואי, וואי. אני התקרבתי לג'קי בפציעה, ואני ראיתי דמעות בעיניו. הבן אדם בכה מכאב. תרים, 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 תרים לי אותה. אני שומע את העצמות, חשומע ישראל. מאוד כאב לי הלב לשמוע אותו צועק מכאבים. הדמעות. מאוד מאוד הפחיד אותי, כי כולם נפצעים. זה כללה. אהלן חברים, רוצים לראות עוד קטעים של גולדסטאר? לחצו כאן, בואו.